מוזון דיבר, לא, עמוס אבי, דיבר על ההצגה הכי גדולה בעיר. לפני הדרבי ביקשתי מכולם שיורידו פרופיל ופרגנתי למכבי, אבל אבי לוזון, תסתכל עליי טוב טוב, ההצגה הכי טובה בעיר זה הפועל פתח תקווה. הפועל פתח תקווה תמיד הייתה ההצגה הכי טובה בעיר, היא תמיד תמשיך להיות ההצגה הכי טובה בעיר. ייקח לכם בערך עוד שנות אור לנצח דרבי, ואני מתחייב לזה. אוקיי, רגע, עכשיו החבר שמיר, הבן של נכנס, מה, אתם שומרים את האנשים של ההנהלה קרוב לספסל, שיהיה, אתה יודע, קלף. קודם כל, גיא שמיר זה אחד השחקנים הכי טובים שיש בליגה. זה שהיה לו איזו הפרעה, זה מי שהפריע לו זה היה אבא שלו, ומצד שני מאמן שאני לא רוצה להזכיר את שמו. גיא שמיר הוא אחד השחקנים הכי טובים שיש בליגה, אני גם מאמין שהוא יגיע לנבחרת, וכולם ראו היום שהוא שם גול שרואים את זה פעם בהרבה שנים. מה עבר לך בראש ברגע הזה? בגול? זה, אני מתבייש להגיד, אבל זה כמו ארגז מהגול הזה. התביישת אבל אמרת? אמרתי. אוקיי, דני לוי, תודה רבה. המון המון תודה, וחבר'ה, כל הכבוד לפועל פתח תקווה, וזו הצגה טובה בעיר. אתה יודע מה, יש יושבי...